יש הרבה אנשים שואלים על הוויכוח שכאילו היה בין הרב לבין הרב עובדיה, עליו השלום. אני זוכר, כל פעם שהיו באים לרב ומדברים עם הרב, הרב אומר, לא רוצה לשמוע. אל תגידו לי, לא רוצה לשמוע. מישהו פעם דיבר, אסור לדבר נגד אף אחד, בשום פנים ואופן, כל אחד יכול לפסוק לפי דעתו, אל תגידו לי, לא רוצה לפסוק, לא רוצה, לא פעם, הרבה פעמים שמעתי, כל מיני אנשים חשבו ש... סיפר לי יהודי, מעשה, אומר לי, אני אספר לך סיפור. לא שמעתי עם מישהו אחר, אני הייתי בעצמי עד. אומר, פעם הייתי אצל הרב עובדיה ביום פורים, בבוקר, ואף אחד מסביב לא היה, כל אלה ששואלים קטנים, מחבלים קרמים, לא היו שם. ואומר לי, הרב אומר לי, בוא נלך לחכם מרדכי, נתן לו משלוח מנות, אף אחד לא נמצא פה, זה הזמן, בוא נלך. אמרתי, לא, אני רץ להביא את האוטו. הוא אומר, תארגן משלוח מנות יפה, רצתי מהר, הבאתי את האוטו, הבאתי איזה משלוח מנות הכי גדול שיש בעולם. צריכים שניים להרים אותו. זאת אומרת, הבאתי את המשלוח מנות, ונסענו לרב, אנחנו דופקים בדלת, הרב פותח לנו, אורי, מוקדם בבוקר, הרב היה כאן בנץ, ראה את הרב עובד הבא, אמרו לו, בחבר, תיכנס, אומר, לא ראיתי בחיים איזה כבוד ואיזה אהבה היה ביניהם. איזה כבוד ואהבה היה ביניהם. אומר, הרב פשוט בכה מרוב שמחה. אומר, לא יספרו לי, אני ראיתי בעיניים שלי. ישבו ודיברו, ממש ישבו, ממש היה באהבה גדולה, בשמחה גדולה, בכבוד גדול. אחרי איזה זמן, רבע שעה, זה יצאו מהבית. הוא אומר, זה, אני מספר, הוא אומר, פגשתי אותו בכותל, סיפר לי את זה. הוא אומר, אני מספר לך את זה, זה קודם כל אני ראיתי במו עיניי. אבל זה להבין שתורה, באמת, זה תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. זה היה המדרגה של הרב.